שלום לכתבנו לירן לוי, היום נפתחה שנת הלימודים האקדמית, וכנראה שאי אפשר לפתוח אף שנת לימודים בלי בעיות כלשהן. בישראל כמו בישראל, כנראה שאי אפשר לומר תמיד שנת הלימודים נפתחה כסדרה, כי תמיד יש איזה שהם תקלות ושביתות, אז כן, גם היום במכללות, הסגל הבכיר משבית את הלימודים, הודיע זה גם בשבוע שעבר, בשל, כפי שהוא מכנה, גרירת רגליים מצד המדינה במסע ומתן על הסכם שכר קיבוצי למרצים, שדורשים להשוות את התנאים שלהם לתנאים של הסגל הבכיר באוניברסיטאות. גורמים שדיברתי איתם וככה ניסיתי לברר עד איפה הסגל הבכיר יהיה מוכן להגיע לאמצע ולהתגמש בשביל לסיים את השביתה הזאת שהתחילה רק היום, נאמר לי שהם מתכוונים ללכת עד הסוף ולא לוותר ולא להגיע לשום אמצע. כנראה דנה שבסופו של דבר יצטרכו להתפשר. האוניברסיטאות פתחו היום את שנת הלימודים מלבד אוניברסיטת אריאל בשומרון, שגם שם יש מאבקים בין ועד העובדים, בין הסגל לוועד העובדים לבין ראשי האוניברסיטה, הנהלת האוניברסיטה, במטרה לנסות ולהשיג להם הסכם שכר טוב יותר. חוץ מזה, כ-300,000 סטודנטים היום התחילו, פתחו את שנת הלימודים האקדמית בכ-60 מוסדות להשכלה גבוהה, מתוכם 230,000 סטודנטים לתואר ראשון, 64,000 לתואר שני, כן, יחסית נמוך. ואי אפשר לדבר על שנת הלימודים האקדמית בלי לדבר על הפוליטיזציה באקדמיה, שתפסה לא מעט כותרות בשנים האחרונות, אפילו כבר ניסחו קוד האתי שצבר תאוצה, איפה זה עומד? אז כן, אז בהמשך לאותו קוד האתי שהתחיל לנסח פרופסור אסא כשר, אם תרצו, תנועת אם תרצו, עמותת אם תרצו, הכינה חיברה דוח עבור בכירים במל"ג שרוצים לדון בנושא הזה, דוח שעוסק בפוליטיזציה באקדמיה, למעשה לקחו עדויות מסטודנטים שמספרים על דברים שפגעו בהם מבחינה פוליטית באוניברסיטה, ובואי נראה את אחד העדויות לדוגמה. מקרה שקרה בינואר 2014 באוניברסיטה העברית. מספר סטודנטים הלבושים בחולצות אם תרצו עמדו במסדרון הפקולטה למדעי החברה, כשלפתע מישהו החל לצעוק עליהם, מה אתם בכלל עושים פה? חלאות, חבורת חרות, טינופות. האדם הזה, לפי מה שמספרים הסטודנטים, היה לא אחר מאשר דוקטור עופר כסיף, שפעם אחר פעם מעורר פרובוקציות בחברה הישראלית לדעותיו הקיצוניות, אני מצטט כמובן מתוך הדוח. כשאחד הסטודנטים משיב לו, תודה שאתה נותן לנו חופש ביטוי באקדמיה, כסיף ענה להם בתגובה, לפי מה שהם טוענים, לכו לחברים שלכם באיטליה לפני 70 שנה פשיסטים. אנחנו מקבלים אגב לא רק מהאוניברסיטה העברית ולא רק מאוניברסיטת תל אביב, אלא מעוד אוניברסיטאות ומכללות, הרבה מאוד סטודנטים שמפחדים להתבטא ומפחדים לדבר. בואי נראה מספר סטודנטים שכן הסכימו לעמוד היום מול המצלמה ולספר על מקרים שקרו להם באקדמיה. הנה. יש אפשרות בתוך האוניברסיטה העברית להתנדב בארגונים שתומכים ופועלים למען חרם אקדמי ולמען BDS. אנחנו לא באנו לשמוע הסתות, לא באנו לשמוע דברים נגד מדינת ישראל. אנחנו בסופו של יום גם מילואים ניקים, אנשים שאיבדו אנשים לצידם בצבא. לא יכולים לראות את הדבר הזה. אחד הדברים הבולטים היום באקדמיה זה החד צדדיות. זה התחושה האישית של סטודנטים שמרגישים שהם כבר מעבר לנרדפים, הם כבר צריכים לתפוס איזשהו צעד במפה הפוליטית כדי להתקדם אחר כך בתארים. סטודנטים מפחדים להביע את דעתם באקדמיה אם היא נוגעת לענייני ציונות, אהבת הארץ, חיילי צה"ל. אנחנו קוראים בדוח עדויות על מרצים שאסרו לדבר על חיילי צה"ל כי הם לא אוהבים ולא תומכים בגוף הזה, ממש כשונו. אלו רק חלק מהעדויות, עדויות רבות לא הגיעו אלינו פשוט כי סטודנטים פחדו לדבר ולא אישרו להשתמש בעדויות שלהם מתוך פחד מהורדת הציון שלהם. הגיע הזמן שהמצב הזה ייפסק. לירן לוי, תודה רבה לך. אנחנו רואים כאן עדויות מאוד חמורות של סטודנטים שפשוט חוששים להביע את עמדתם הפוליטית, יואב. כן, יודעים שזה עלול לעלות להם ציונים ובכינויי גנאי ובמתקפות רבתיות מצד עמיתים שלהם, ולכן מעדיפים לשתוק. זו תופעה חמורה אגב שקיימת לא רק במכללות, כן, ובאוניברסיטאות, גם במערכת הפוליטית בכללותה וגם בסקטור העסקי וגם בחברות גדולות. אבל חוששים לומר את דעתם רק שזה נוגע לימין. צריך להגיד, אני למדתי באוניברסיטת תל אביב, לצערי רב שום דבר לא השתנה. אני פעם קיבלתי עבודה עם ציון נמוך, באתי לפרופסור ואמרתי לו, יש לי כיפה וזקן, בגלל זה הוא אמר לי, מה פתאום אין קשר? נתתי לו לתיקון אחרי יומיים, העלה לי בעוד 20 נקודות. זו תופעה מצערת מאוד שהאקדמיה שאמרה להיות מקום פתוח, שמעודד חשיבה, מעודד שונות ביצירתיות, בדעות. אתה בסופו של דבר צריך לדעת לציית לקו המוכתב, ואם לא, אתה לא נאור, אתה לא חכם, אתה לא. 2017, חברים, מה עוד צריך לקרות שהאקדמיה תתחיל להיות אקדמיה כמו שהיא? כלומר, לדעתך צריך את הקוד האתי? כנראה שאין ברירה, לצערי הרב, אם זה לא יקרה, שום דבר לא ישתנה.
אגב, אתה יכול, אפשר לקחת את אוניברסיטת אריאל כבאמת כדוגמה לאוניברסיטה שהיא באמת פלורליסטית. היא הרבה יותר פלורליסטית. מרצים, גם מהשמאל, גם מהימין, גילוי נאות, אני הייתי סטודנט באוניברסיטה הזאת, ויש שם באמת סטודנטים גם מהימין, גם מהשמאל, ובאמת יש שם הפלורליזם, ואף אחד, לא ימני ולא שמאלני, פוחדים להביע דעתם. הימין בסופו של דבר יותר פלורליסטי מהשמאל. זה פשוט מדהים. זה אתה אמרת. אני אומר את זה, כן, אבל בכל זאת, גם באוניברסיטאות אנחנו יודעים שעדיין השמאל, כן, נפילי השמאל עדיין שולטים במוקדי הכוח באוניברסיטאות, וזו אחת התופעות, כן, שאנשי ימין מעדיפים לשתוק כדי לא להרים ראש ולא לזכות בציונים נוחים. זה מצער ונקווה שזה ישתנה. לירן לוי, שוב, תודה לך.